אני אשיר כאן את רוחות החלום. בגשם בקרה חולמת וערה, ביער הטייל לטבע אתרגל. מספיק! ושאני... מצאתי זמרת. הנסיכה קליו, את היא פולי. אני פולי? התפקיד שלי! התפקיד שלי! וואו, מזל טוב קליו, זה מגיע לך, מגיע מאוד. תודה. אפקטים ממש מרשימים למחזה לילדים. נהגתי לפחד, עכשיו כאן את מודד. אני לא אעצור ואת הכלוב אשבור, הכל עוד לפניי כשאפרוס כנפיי. ומה זה שם אולי, אלה הם פניי. מולי! פולי? שמצאת אותי. את צריכה עזרה? כן, כן, כן. על כנפי החלום אל מבלעוף רע.